עכשיו רבנו אומר, רבנו מלמד אותנו פה כמה נקודות. רבנו אומר שעל ידי שאדם, או כפי כמה שאדם זוכה לשבור את התאוות ממון, ככה אדם זוכה לשמחה. בתורה אחרת רבנו אומר, זה לימוד נורא והיום אשר רבנו אומר פה. רבנו אומר, מדוע האדם נופל לעצבות, דכדוך הנפש, מראה שחורה, כמובן יש בזה הרבה דרגות, מדוע? רבנו אומר, בגלל התאוות ממון. התאוות ממון, אדם, כשאדם יש לו תאוות ממון, יכול להיות שהוא קיבל עכשיו 2 מיליון דולר. לפעמים יש אנשים שקיבלו בבת אחת 2 מיליון דולר. אבל אם זה בא מתאוות ממון, אז הכסף הזה לא גורם להם בכלל שמחה ואושר. הפוך, זה יגביר להם עוד יותר את המראה השחורה. וצריך לדעת שרוב העשירים, רוב העשירים הם אנשים עצובים. הם, לא, הם בכלל לא שמחים. סתם, זה כזה הצגות כאלה, זה נראה כאילו, כאילו הם שמחים. אם הם מחוברים עם אמונה, אם הם מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, אדרבה. חז"ל אומרים, יש כסף השמור לבעליו לברכה, אבל יש גם כסף שמור לברכיו לרעה, לקללה. זה רק מוסיף להם קללה בדבר הזה. יש כסף, יש כסף שהוא קללה. היה סיפור לפני כמה שנים, שמעתי את זה מאחד מהצדיקים של, של שובו בנים. הוא היה שם במקרה הזה. היה יהודי ש, שבא לה, היה אצל הרב ברלנד, וסיפר לו שהוא מכור להימורים. מכור להימורים. אז באותה תקופה, מי שזוכר, היה ביריחו, היה שם בתי הימורים, היו הולכים שם להמר. אז הרב אמר לו, הרב אמר לו, תשמע, תלך עכשיו, עכשיו, תיסע היום בלילה, בערב, תיסע שם ליריחו, תשב ותאמר ואתה תרוויח הרבה כסף, ותביא לי את כל הכסף. בסדר, היהודי הזה, כשאמר מה שהרב אמר לו, נסע, הרוויח 200,000 דולר. לקח את כל ה-200,000 דולר, בא לרב עם 200,000 דולר. איכשהו רצה לתת לו את הכסף, לרב, רצה לתת לו את הכסף, הרב אמר, לא, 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 לא. אני לא רוצה את הכסף הזה, שים את זה על השולחן. הרב לא רוצה לגעת בכסף הזה. שם את הכסף הזה על השולחן. עכשיו הוא אמר לו, תשמע, ברחוב, מי שמכיר בירושלים, ברחוב שאיפה שהרב היה גר, אז יש שם כנסייה. אמר לו, מחר, בשעה, כל יום בשעה 2 בצהריים, הקומר יוצא מהכנסייה. אתה מחר מחכה לו, אתה לוקח את כל ה-200,000 דולר, אתה שם לו את זה בידיים ואתה הולך. והוא חושב שהוא צדיק, יסוד עולם, אז איזה מישהו רוצה לתת לו צדקה. זה פדיון אולי, רוצה לתת פדיון לקומר, אתה נותן לו את כל הכסף. כך היה, הוא אמר, מה שאומר אני עושה. הלך, נתן את זה באמת חיכה בצהריים לקומר, איך שהקומר יצא, בא נתן לו, שם לו את כל ה-200,000 דולר ביד, ואמר, והלך, לא אמר לו כלום, אמר לו, אל תגיד לו כלום, רק תיתן לו ותלך. הלך. 3 שעות אחרי זה, 3 שעות אחרי זה, שמעו ברמקולים של הכנסייה, שהם הודיעו על ההלוויה של הקומר הזה. אז אחר כך, אז זה סיפר לי, סיפר לי את זה, מי שמכיר אותו, הרב שמשון וולך, אחד מהצדיקים של, של ירושלים, אז הוא אמר, אז הוא סיפר לי, שהרב אמר, אתה יודע כמה דינים היה בממון הזה? כל הסטרה אחרי התלבשה בממון הזה. יש, זה מה שחז"ל אומרים, יש כסף שמור לבעליו לקללה, זה פחד פחדים, הכסף. אז כדי שלא יהיה כסף, ואנשים רודפים, רודפים אחרי כסף, הם לא מבינים, והם מוספים, מכניסים להם לתוך הבית כסף, הם לא מבינים שהם הביאו דינים לתוך הבית. לכן חז"ל לא סתם קוראים, איך הם קוראים לכספים? חז"ל, דמים. זה, למה הם קוראים לזה דמים? דמים זה לשון דינים. לפעמים יש ממון שהוא כולו דינים. אדם שמח, הבאתי 100,000 דולר הביתה, הבאת 1,100 מזיקים הבאת לתוך הבית. אתה לא יודע איזה, השם מרחם, איזה מזיקים הבאת לתוך הבית. אבל אם אנחנו הולכים בדרך שהבן אמר, שנותנים צדקה, תפילה ושומרים על ההלכה, אז זה לא כך. אז הכסף הזה, בעזרת השם, יש בו הרבה ברכה. הפוך, ונהפוך הוא. אז זה מה שרבנו אומר פה. הנקודה הנוספת, רבנו אומר כך. רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כשאדם זוכה לשבור את התאוות ממון, אדם זוכה לשמחה. וכשאדם נופל בתאוות ממון, הוא מאבד את השמחה. השמחה לא יעזור, ייתנו לו 100 מיליון דולר, וכל דולר שהוא יקבל, אם זה בדרך של תאווה, בדרך של התאווה, אז הבן אומר, כל דולר זה יהיה עוד דיכאון. אז מתוך ה-100 מיליון דולר, בסדר, יהיה לו 0.5 מיליון דולר לשלם איזה פסיכולוג, ועוד 100,000 דולר לכדורים מיוחדים, מאוד טובים, שמוצאים אותו מהדיכאונות. זה כן, יהיה לו כסף בשביל זה, יהיה לו כסף לטפל בדיכאונות שלו, אבל הוא לא יצא מזה. אז הבן אומר, שזה השמחה, השמחה שאנחנו זוכים לעבוד על הנקודה הזאת.
וזה משהו סגולי. אני רוצה להגיד משהו מניסיון שראיתי. זה משהו סגולי. אדם עובד על התאוות ממון, אדם יראה, פתאום שהוא אדם יותר שמח. הוא מתחיל לזכות לשמחה. זה מיד רואים את זה. אחד דבר מוליד את הדבר. זה מוליד את זה. אחר כך הבן אומר, לא רק זה, הבן אומר פה עוד משהו, הבן אומר פה עוד משהו, שהוא לא פשוט. הבן אומר, וזה בחינת התגלות משיח. רבנו בכלל מקשר את זה עכשיו, את כל העבודה הזאת, רבנו בכלל מקשר את זה למשיח ולגאולה. רבנו אומר שכתוב בספר ישעיהו, שביום ההוא, כלומר ביום ההוא שיבוא יתגלה משיח צדקנו, ישליך האדם את אלילי כספו ואלילי זהבו. אומר רבנו, אחד התוצאות הראשונות, אחד הפעולות הראשונות של הגאולה, מה אנשים יעשו, גם הוא כותב את זה בסיפורי מעשיות, במעשה מבעל תפילה, רבנו אומר, אנשים ירצו לקחת את הכסף, כל אחד שיש לו את הכסף, הוא יסתכל, יחפש את הדרך, מה הדרך הכי מהירה שאני יכול להיפטר ממנו. אז רבנו אומר, במעשה מבעל תפילה, שכל כסף שלא בא בדרך של הקדושה, אז רבנו אומר, זה יסריח יותר ביצועה. אז אדם שיש לו בבית, או בבנק הרבה כסף, אז פתאום ירגישו, וזה לא בא בקשרות, זה לא בא בדרך של התורה, של הקדושה, אז יהיה כזה ריח רע שאנשים יחפשו דרך איך להיפטר מזה. אבל זה תהיה קצת בעיה בזמן הזה. אבל אז רואים פה שרבנו, לכן, ככה רבנו מסביר, לכן ביום ההוא ישליך אדם את אלילי כספו. אדם ישליך את כל הכסף. למה זה נקרא אלילים? רבנו אומר, היום אין לנו עבודה זרה כפשוטו. כפשוטו אין לנו עבודה זרה. אבל השורש הרוחני של עבודה זרה יש, ורבנו אומר, אין לך מידה ואין לך תאווה בעולם הזה שקשורה עם השורש הרוחני של עבודה זרה יותר מתאוות ממון. זה עבודה זרה ממש. אנשים שכל היום רוטפים אחרי ממון, זה עבודה זרה ממש. ויש להם גם, ברוך השם, אדם שבתאוות ממון גם יש לו, זה נקרא מוכין דגדלות. יש לו סברות גדולות מאוד שכל דבר שבקדושה, שהוא לא רדיפה אחרי ממון, זה, יש כאלה שאומרים, זה ממש כפירה, זה הפקרות, איך אתה עושה כאלה דברים. אז הבן הוא אומר במקום אחר, שמאוד מאוד קשה לדבר דיבורים של אמונה, ודיבורים של התחזקות, בפרט בהתבודדות ובדרך של הצדיק, ככל שאדם נפל יותר לתאוות ממון. אז פה הבן הוא אומר, זה התגלות משיח. התגלות משיח, זה נקרא לבטל את התאוות ממון. שמעתי בשם כמה צדיקים שאמרו, שאחד העיכובים הכי הגדולים של הגאולה, זה מה שבאבונותינו הרבים, יש כל כך הרבה עניין של תאוות ממון בדור שלנו. זה ניסיון, לפני הגאולה, זה ניסיון.